אם אתם עדיין חוששים מהקורונה, דעו שהמגפה שפוגעת באחוז הגדול ביותר של האוכלוסייה היא בכלל מיופיה, קוצר ראייה. אם עד לפני 60 שנים רק 10-20% מכלל הסינים סבלו מקוצר ראייה, היום כבר מדובר על 90% מאוכלוסיית בני הנוער במדינה. במחקרים שנעשו במזרח הרחוק הצביעו על כך שככל שהאוכלוסייה אינטליגנטית יותר ואנשים משקיעים יותר זמן בלמידה, קריאה או עבודה במחשב, כך בהתאמה קוצר הראייה גבוה יותר והתקדמותו תהיה מהירה יותר. היום מגוון משקפי הראייה נותנים פתרון מושלם לאלו מאיתנו הזקוקים להם. אבל מה עושים עם השמש החזקה בקיץ? נמצאת איתנו היום האופטומטריסטית רחל גבע פדן, שתסביר איך הופכים משקפי שמש לאופטיים בלי להרוס לנו את הסטייל ולהתפשר על בריאות העיניים. שלום רחל. שלום. איזה כיף לארח אותה. תודה. איזה יפה בצהוב. כמו השמש. נכון, כמו השמש. אז תגידי, מה ההבדל בין משקפי שמש למשקפי ראייה אופטיים? שמש אופטיים. משקפי שמש אופטיים הם משקפיים שכוללים את תיקון הראייה, זאת אומרת את המספר של האדם, ובנוסף לעובדה שהם כוללים את המספר, יש בתוכם גם הגנות מפני נזקי קרינת השמש. יפה. עכשיו, כל משקפי ראייה אפשר להפוך אותם כל משקף שמש אפשר להפוך לאופטיים? האמת היא שלא את כולם ניתן להפוך למשקפי שמש אופטיים, משום שישנם זוגות משקפיים שלא מאפשרים את זה מבחינת המבנה, מבחינת סוג המסגרת, מבחינת ההרכבה של העדשה בתוכם. אז מה, אני אראה דוגמאות. זהו, בדיוק. בהחלט. מה צריך לדעת בשביל... נניח ואני צריכה משקפי שמש אופטיים. מה אני צריכה לדעת כשאני בוחרת משקפיים? אז למשל, אני אתחיל מהלא, ואז נמשיך לכן, כיוון שישנו מבחר רחב מאוד של משקפי שמש, שאפשר בקלות להפוך אותם להיות משקפי שמש אופטיים. אז למשל, יש לנו פה מסגרת של בוטגה ונטה, שיכולה יפה מאוד להסתיר את העדשות, כיוון שהפרופיל של המסגרת הוא יחסית רחב, המוטות הם רחבים ומסתירים את העדשה פה בפנים. הבנתי, אז זה כן יכול להתאים. בהחלט. במידה והמוט הוא רחב. נכון. אוקיי. מסגרת נוספת, שהעינית שלה היא לא גדולה, היא המסגרת הזו של גוצ'י. העינית לא גדולה, המוט רחב יחסית, וגם פה ניתן יפה מאוד להסתיר את עובי העדשה בפנים, אפשר להחביא אותו. זאת אומרת, בצורה שיהיה מושלמת. מקום להכניס את העדשה. בהחלט. מהמם, לך זה יהיה יפה, הגוצ'י. וגם אם למשל, תראי. תראי, זה עורף. וואו, איזה סטייל. וגם למשל מסגרת סטלה מקארטני, כן. שיש לה איזשהו וייב של רטרו, גם בה ניתן להסתיר שוב. איזה מסגרות באמצעות- עורף. זאת אומרת, איזה ברגע שיש סטייל. לנו גם משטח מספיק גדול, מסגרת, וגם את המוט הזה. כן, אנחנו נקפיד על זה, אופטומטריסט שהוא מקצועי, יקפיד על זה שהמסגרת שתיבחר תהיה מסגרת לא גדולה מדי, ושהמוטות יכסו, אם אפשר, גם חלק ניכר מהעובי של העדשה, כמו גם העינית של העדשה שתכסה חלק משמעותי מהעובי. ומה אם יש לנו מוט דק כזה, כמו פה? אז במקרה הזה אנחנו נשתדל, וואו. וואי, כן, איזה עורף. מהממים, נכון? זה יכול להיות אופטי? גם זה יכול להיות אופטי, וואלה. בהחלט. כן, גם אבל אני במשקפיים רואה שפה האלה. יש מוט דק. נכון, ואז אנחנו נבחר מספר שהוא לא גדול מדי. הבנתי. ואז מלכתחילה, שלא יהיה את העובי נכון, יותר וגם נדקק את העדשות מאוד, וכמובן שבעלי מספר גבוה לא יוכלו לבחור את המסגרת הזאת, כי אנחנו נשאף להסתיר את העובי ולא להבליט אותו. ברור. תגידי, ואנחנו עושים את זה אצל אופטומטריסט את ההתאמה הזאת. כן, ככל שנדרש להתאים משקפי שמש אופטיים, רצוי ונדרש לבצע את ההתאמה הזאת אצל אופטומטריסט מורשה ומוסמך, כיוון שאז יש לנו בעצם הקפדה טוטלית על ביצוע מושלם של ראייה, גם על כל ההגנות של השמש. כן. האופטומטריסט יציע גם הגנה מפני UV, סינבורים, השתקפויות. למעשה אנחנו נקבל טוטל לוק מושלם וחוויית ראייה נהדרת. וואו. אז מה בעצם הטיפ שלך ככה, מי שבאמת מעוניין? אני למשל מרכיבה עדשות. אז בתור מישהי שמרכיבה עדשות, אני יכולה פשוט לרכוש משקפי שמש רגילים או לוותר על העדשות? בהחלט. את יכולה לרכוש משקפי שמש רגילים, אין צורך לשים בתוכם עדשות אופטיות, זאת אומרת... אין צורך בנוסף, זה יכול להחליף עדשות. נכון, זה יכול רק להחליף עדשות. אם תסירי את עדשות המגע, תצטרכי משקפי שמש אופטיים. במצב הרגיל את צריכה פשוט משקפי שמש מלוטשים, זאת אומרת שיש בהם את כל ההגנות. יש פה מגוון רחב מאוד של מסגרות. איך יודעים אם המשקפיים באמת יש בהם את ההגנות או שאין בהם את ההגנות? יש שם כל כך מגוון של משקפיים. את צודקת. ככל שמשקפי השמש נרכשים בחנות אופטיקה ייעודית או בקליניקה לאופטיקה, ברור שהם יכילו את כל ההגנות. כשהם נרכשים בדוכנים, קו נטוי
פסטיבלים, בזארים, בים, בקיוסק שבים. הבנתי. אז ברור. שם סביר להניח שזה לא יהיה, לא יהיו את ההגנות האלה. נכון, נכון. אוקיי. יפה. בית טוב זה משפחה טובה. בהחלט. תודה רבה, רחל. רחל, היה תודה רבה. יש תענוג. כמה זוגות שאני חושבת שאני כן, אני הולכת יכולה לגמרי. לקחת. שימי לב שגם לאמץ לעצמי. הטרנדים השנה בעצם מאוד מגוונים. זה נכון, מתחיל נכון. מרטרו ועד מודרני, מקטן ועד אוברסייז שמכסה ממש חלק ניכר מהפנים. הסוד הוא כל אחד ומה שמתאים. לחלוטין. תודה תודה רבה. תודה רבה. ביי.